אנחנו כאן ערוץ 20 בירושלים במדרחוב, רבותיי, כל יום מקום אחר, כל יום משאל עם, שואלים את העם ישירות, לא דרך פרשנים, לא דרך מתווכים. אנחנו רוצים להרגיש את פעימות הלב ישירות אל העם ולהרגיש לכם אותם, שתדעו מהי האמת. היום אנחנו עוסקים שוב איך לא בקורונה, משבר הקורונה. יש פה שאלה שמטרידה או נשאלת הרבה מאוד אנשים ונשאלות כאן היום בירושלים. האם ההחלטות שמתקיימות לגבי משבר הקורונה שם למעלה בממשלה הן החלטות מקצועיות, או שמה ההחלטות שנקבעות הן שמה החלטות פוליטיות? יש כזאת דעה, לכאן או לכאן. בוא נשאל טעם, בוא נראה מה אומר. יש פה את איגל למשל, שהוא מאפולה אמנם, אבל הוא מטייל בירושלים. בדיוק. מה שלוחה, איגל? בסדר, מצוין. אתה יודע שיש משבר קורונה, נכון? ודאי. מרגיש אותו? מרגיש אותו. איפה אתה מרגיש אותו? מרגיש אותו בבילויים. פרנסה? פרנסה. לא קל, לא קל, לא קל. לא קל, לא קל. יש פה משבר עולמי, יש פה וירוס עולמי. וירוס עולמי שהוא מורגש בכל רגע. וצריך לטפל בו בצורה רצינית ביותר. אך ורק. כדי לפתור או לנסות לשפר את המצב. בדיוק. עכשיו יש טענה, שאנשים אומרים, שמה, לעתים אנחנו חושבים, או חושבים שיש עוד שתי אופציות. או שאכן הממשלה הזאת מטפלת בה בצורה מקצועית, בלבד, לוקחת החלטות מקצועיות על מנת למגר את הקורונה. יש כאלה שחושבים שהממשלה לוקחת החלטות פוליטיות, או ההחלטות הן מעורבבות, מה שנקרא, יש בה הרבה פוליטיזציה בתוך הצד המקצועי, כדי למגר את הקורונה, וזה קצת עלולה להיות בעיה. מה אדוני חושב? אני חושב באופן כללי שדבר שהוא מהטבע, אסון טבע, קשה מאוד לקבל החלטות, מכיוון שזה משתנה, הנתון משתנה בין רגע לרגע. יפה. אבל צריך לקחת החלטות, קובץ של אנשים, ושזה לא ישתנה כל רגע, כי זה מבלבל את כולם. עד עכשיו אני מסכים איתך. הלכנו יפה ביחד. תמשיך איתי לאיפה שאני זורם איתך. אני אך ורק איתך וקצת איתי. אוקיי, אני קצת איתך וקצת עם עצמי. עכשיו השאלה, ותגיד בכנות, באמת, באותנטיות, הממשלה שלנו שמטפלת לדעתך, היא עוסקת, היא עובדת יפה בקורונה, היא משתדלת, היא עושה עבודה נכונה? בשלב הזה לא, יש בלבולציה, אבל אוקיי. בלבולציה. עכשיו השאלה, מה שקרה, שאלת המיליון דולר. ההחלטות שבסוף כן מתקבלות, הן החלטות מקצועיות, או שמה החלטות פוליטיות? אין פה מקצועי, אני אמרתי, כשנוצר מצב של טבע, קשה מאוד להחליט דברים. אז מה, איזה החלטות הם, יש פה החלטות עדיין. הם משתנים. כרגע קיבלו החלטה במקום סגר ב-40 ערים אדומות, לקחת מה שנקרא סגר לילי. לא הסגר, לא סוגרים את העיר, אלא רק בלילה בין 7-5. האם זו החלטה מקצועית או פוליטית? בין לבין, כי ברגע שאתה מתחיל לעשות סגרים וכל זה, אתה חייב להמשיך. ואז נחזור למרץ. יגאל, אתה בורח מהתשובה. אני צריך לדעת, יותר פוליטי או יותר מקצועי? יותר פוליטי או יותר מקצועי? יותר פוליטי. אתה טוען שיש הרבה קורטוב של פוליטיקה שעובר את המקצועיות הרפואית כדי שזה יהיה, כדי שהאנשים שם יהיה להם עניין פוליטי, והדברים גם בממשלה יישארו ושומרים על הכל מאוזן, והשיקולים הם מעורבים בהרבה מאוד פוליטיזציה. נכון, יגאל? זה מה שאתה אומר לי. בדיוק. האם זה תקין בעיניך? שוב פעם, אני אמרתי, בחלקי זה תקין, בחלקי נוצרים דברים שמשתנים, ואף אחד לא יכול לעשות את זה. מה זה אף אחד לא יכול לעשות את זה? אי אפשר להשתלט על זה. למה? כי זה מהטבע. מה זה? אני לא יודע אם אתה מדביק אותי עכשיו או אני מדביק אותך, אנחנו לא יודעים מה קורה. אבל מה זה עכשיו מהטבע? זה נתון משתנה. אז תעשו מה שאתם רוצים, תחיו הכל, מה יהיה, יהיה, לא? מה זה מהטבע? בהתאם למצב. זה מהטבע. אז זה לא מהטבע, הנה עובדה, הולכים מסכה, הולכים שחשמה, שני מטר, יש דברים, מה זאת אומרת מהטבע? אנחנו לא שולטים, כי אנחנו לא רואים את זה, זה משתנה כל רגע. אבל אנחנו עדיין לא שולטים, כי בחוסר זה ברור שיש פה איזה מכת גורל. אבל השאלה עדיין, יש החלטות שנקבעות, קבעו מסכה. עובדה, זה לא אני קבעתי, זה הממשלה קבעה. קבעו שני מטר, קבעו, הנה עכשיו סגר לילי, בין 7-5 בבוקר, קבעו, לא אני קבעתי, זה לא טבע קבע. זה לא הטבע קבע, זה לא קדוש. קבע את זה ראש הממשלה והממשלה. זאת אומרת, יש פה החלטות. ההחלטות האלה שנקבעות, נקיות מפוליטיזציה או לא? לא. אין לי תשובה.
אמרת כבר שכן, שפוליטיזציה. שמעתי איגר אומר פוליטיזציה. שמעת את זה, אבל... נבלת, נבלת מעצמך. לא נבלתי מעצמך. אז תגיד פוליטיזציה. לא, הוא לא שותה מים פשוט, הוא צריך מים, אני לא מפריע, אבל יאללה, זה מספיק. מה אתה אומר? יאללה, תניח את המיקרופון. מי זה? הבן שלך לא רוצה שדבר. בקיצור, אתה אומר פוליטיזציה. יש קורטוב של פוליטיזציה, יותר מהסיפור. הבן פה מבעל מהפוליטיזציה, הוא לא רוצה שיהיה פה דבר. בוא נזמין עוד איזה מישהו. בואי, יש לנו אנשים שרוצים לדבר באופן חופשי, ויש כאלה שלא, שלום, שלומך, יש לך מגפון. קחי מיקרופון, למה צריכה? לא צריכה מגפון, יש לך מיקרופון. אני רוצה להחזיר לכם מה הבאתי. אבל צריכה מיקרופון, בלי מיקרופון לא נשמע אותך, צדיקה. אנחנו רוצים אותך רגועה, שלווה ונחמדת. אוקיי, שלום. מה שלומך? לא שומעת אותי. אני שומע אותך, זהו, כי לא הבנתי, אני לא שומעת אותי. שומעת אותך חזק. כן, אוקיי. איפה בדיוק אני מצטלמת? אני אגיד את זה לאנשים. מה את עושה פה עם מגפון? ככה, אני הולכת להגיד לעם ישראל את האמת האמיתית. שהיא? שפשוט משקרים אותנו. שהיא? מה משקרים? והמציאו את העניין של הקורונה, ועשו ממנה יותר מדי. אני לא אומרת שלא היה נגיף. ואני לא אומרת שהוא לא קיים. הוא עדיין, אבל עושים יותר מדי. מה הכוונה? יותר מדי מגדילים. תודה, אני אדבר על הכל. יותר מדי מדברים על מספר הנדבקים, מספר החולים. יותר מדי, יש פה ספין תקשורתי שמשקר. הכל למטרה אחת. מה המטרה? המטרה זה בעצם לעשות סגר ב-17 לתשיעי. בתשיעי לראשון רוצים לעשות פיגוע רעבה. אני אומרת לכם, אנחנו פשוט, פיגוע רעבה בתשיעי ל-11, כמו שהיה. בתשיעי ל-11? כמו שהיה אסון התאומים. איזה פיגוע רעבה? מי קורא פיגוע רעבה? כמו שהיה באסון התאומים, ב-11 לתשיעי. נכון. אוקיי, טעיתי. ב-11 לתשיעי, כמו שהיה פיגוע התאומים, נכון, זה אוטוטו, השם ישמור, אז רוצים לעשות פיגוע מאוד מאוד רציני. מי זה הם? כל האויבים שלנו, יש לנו פה אויבים. אנחנו רוצים, הם האויבים שלנו, אנשים יודעים מי האויבים שלנו, ואני לא יכולה להגיד... לא יודע, מה, חיזבאללה, מה, חמאס, מי? לא. זה בטוח לא ישראל, אבל ישראל מסונדלת, ובנימין נתניהו מסונדל. ממי הוא מסונדל? והתקשורת מסונדלת. ממי המסנדל? מי שמסנדל זה סין, ארצות הברית, גרמניה. שמה, רוצים 11 לתשיעי לעשות פיגוע רעבה? הם רוצים לחסל את העם היהודי. זה מה שאנשים לא הבינו. המסכות שאתם שמים זה למטרה אחת. שמה? ואני מבקשת ממכם שזה יעבור. אני זוכרת. זה עובר. שזה יעבור ושיראו אותי. רואים, כולם שומעים. עורך יקר, אני מבקשת ממכם לא לצנזר אותי. לא מצנזרים. כי יש לי צבא מאחוריי, והם יודעים שאני יודעת הכל ואני אומרת הכל. משדרים עכשיו שידור, תגידי את האמת. אוקיי, אז ככה. האמת היא כזאתי. אני יכולה להגיד לכם שאין קורונה. כשאני אומרת אין קורונה, זה לא שאני אומרת אין את המחלה. אני מתכוונת שאני לא הולכת לפאר את השם הקורונה, שזה כתר. זה כתר שהכתירו אותו. הכתירו אותו אנשים מאוד מאוד רעים, אנשים מאוד אפלים, okay. שרוצים לפגוע בעם ישראל. את אומרת, אבל מי האנשים האפלים האלה? אני לא יכולה להגיד על האנשים האפלים האלה, אני יכולה רק להסביר לכם, אני יכולה רק להגיד לכם, תעשו סדר, תקראו על סדר עולמי חדש, תקראו על אג'נדה 21, ותבינו שמה שעומד מאחורי הקורונה זה הונאה אחת שלמה. עד כדי כך. כן, עד כדי כך, עובדים פה על אנשים, ואני זוכרת שמישהו התראיין אצלך, זה היה בשוק, נכון. והוא דיבר על סדר עולמי נכון, חדש, נכון. הוא היה נורא נורא מבולבל. הוא לא ידע כאילו, אתה יודע איך לסדר את הדברים. את תסדרי את זה. אני אסדר לכם. בבקשה, בואו זה בעיה. מעניין, בואו תסדרי אוקיי, לנו. אוקיי, אז ככה. סדר עולמי חדש, כרגע, אני לא מדברת על הקורונה. אני מדברת על סדר עולמי חדש. יש פה ממשלות, 19 משפחות, קרוקפלור ורוטשילד, ועוד כמה, גרמניה הנאצית, ואני בכוונה אומרת את זה, שהם החליטו פשוט להשמיד את העם היהודי. זאת המטרה שלהם. יש להם אג'נדה 21 עד 30. אז בואו נבדוק, זה אוטוטו, שלהם... זה ב-11, זה אוטוטו, נכון, שאני אבדוק אם את צודקת. אבל אל תדאג, הם לא הצליחו. יש אלוהים. יש לנו שאלה, שאלה חדש, שואל אותך שאלה? כן. יש החלטות שנקבעות בממשלה. יש לי, כן. נכון, לא, אני אומר, יש החלטות שנקבעו בממשלה. מה זאת אומרת? החלטות שנקבעות בממשלה. רגע, שנייה. אני לא הולכת. עזבי רגע, אני רוצה לדבר איתך על משהו אחר רגע. אני לא הולכת, אני רוצה להגיד לך שהכל פה כתוב. אני תכף אקרא. איזה מזל ש... ואתה תקרא את כל הדברים האלה. איזה יופי. הכל אצלי מסודר. ההיסטוריה חוזרת. טוב, כבר אני קורא את זה, אבל לפני שאני יכול למשהו אחר, אפשר לדבר גם על דברים, על מזג האוויר, אני יכול לדבר איתך שנייה? זהו, בקשר למזג האוויר... אבל רגע, אני רוצה לדבר... שנייה. אני חייבת להגיד לכם את זה. וואי, שמה? עזבי עכשיו. אני חייבת להגיד את זה. מה, זה אוכל? מציע אוכל? לא, זה לא אוכל. מה זה? זה היה אוכל.
אני אסביר לכם. יש פה תמונות. יש לי פה את כל המידע. בסדר, אני תכף קורא את זה, אני מקריא, רגע, שנייה, אבל... כל המידע, מה ישראל יודעת ועומדים לעשות לעם ישראל. Okay. יש לי פה תמונות של מחנות בידוד, תמונות של מחנות בידוד. יש לי פה מתקני כליה. אוקיי. Okay. יש לי פה... הנה, תמונה של ביבי, ראיתי תמונה של ביבי. יש לי תמונה של ביבי, שאני חושבת בכלל שיש לו כפיל שמתחבא באיזה מקום. טוב, אבל רגע, שנייה, שאלה קטנה, אני יכול, גם אם מותר לשאול שאלה, נכון? כן. תקשיבי, ההחלטות שמתקדמות בממשלה היום, הן פוליטיות או מקצועיות? הן לא מקצועיות בעליל, הן הסתבכו לגמרי. זהו, קיבלת תשובה. שר הבריאות פתאום מתחלף למישהו שלא מבין בכלל ברפואה. מי זה שר הבריאות שלנו? אדלשטיין. יולי אדלשטיין. יולי אדלשטיין בכלל לא יהודי. מה אכפת לו מהבריאות של היהודים? מה אכפת לו מהבריאות של היהודים? אנחנו לא עוצרים. אנחנו ממשיכים לדבר שבסגר ב' הולך להיות פה סיפוח שלא לטובתנו, והולך להיות פה מלחמה רצינית עם טילים וצוללות. רשמנו את זה לפנינו. הולכים להיכנס צבא פימה וצבא אמריקאי למלוניות של החרדים, ולראות בהם באקדח טייזר, ולשים להם שבבים. איי-די, 2020. לא, רשמנו, בסדר. 2020. זה בדיוק העניין. סגרנו. הנה התוכנית של האום. אני קורא את זה. הנה התוכנית של האום. יאללה, סיגיני אמרה. נשמה, הנה התוכנית של האום, ואני מקריאה. ממשלה עולמית אחת, מטבע עולמי אחד, בנק עולמי אחד, צבע עולמי אחד. אני אקרא את זה אחר כך. ויש אפילו מחנות ריכוז, וגם תאי גזים. טוב, בסדר. כתוב התקלחות. בסדר, קבענו, סגרנו, תודה רבה לך, מה מקלב. יש פה עוד אנשים שרוצים להגיד משהו פה, חברים, שאני בוא לדבר. כל הכבוד, זה היה דברים מאומקא דליבה. אני היום הצלתי את עם ישראל, כמו שהאחים שלי היקרים מדברים. אני בטוח, אני כבר אומר לך שהצלת. אני הצלתי את עם ישראל. אותי הצלת בטוח. בטוח. אותי הצלת בטוח. אה, איזה כוח. בוא, שב, יהודה, יהודה, יהודה. יש עוד כלום. זה יפורסם. זה יפורסם. אני אהיה בבלפור. אה, לא, זה יפה. בוא, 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 בוא. עוד דבר, אני ימינית. שלא יש לי שאני... ברור, לא, חס ושלום. מי חשב את זה? אבל לא חשבנו. אני אוהבת את ביבי, שלא תחשבו. חס ושלום, לא חשבנו, לא חשבנו. מה שלומך? ברוך השם, אני שמודד. ברוך השם, מה איתך? איך קוראיך? יהודה. יהודה, יהודה. מה אתה עושה פה בירושלים? אני גר פה. אה, יופי, מה אתה עושה? מה אתה עובד? שיפוצים. אה, יופי, שיפוצים זה טוב. חייבים להשתפץ כל הזמן. כן. תגיד לי רגע, אתה יודע שהממשלה לוקחת החלטות כל הזמן לגבי הקורונה? יש לך הבא לעשות, יש קורונה. תביא לי לדבר רגע, ואחרי זה תשאל אותי אחר כך. טוב, תדבר, בבקשה. כולם רוצים לדבר, זה אני לא להאמין. בואו עם מונולוגים פנימיים מהבית. דבר ראשון, תודה רבה. דבר ראשון, הקורונה זה... סליחה, מה את הקורונה התייטשתי? נו, בבקשה. דבר ראשון, הקורונה זה כמו שפעת. זה תרמית בשביל לשלוט עלינו. יפיצו את הנגיף הזה בעולם בשביל לשלוט עלינו, יבואו ישליטו עליך, צריך סיבה. אז הקורונה זה שליטה, וזה שליטה לשלוט עלינו. הבנת? ואתה רואה זה בחוש ששולטים בעיקר על הציבור הדתי והשומרי תורה ומצוות, והעיקר לקדושה ועל הטהרה, ונלחמים על זה. הנה, היה לנו פסח, עשו לנו סגר. טוב, הכל טוב ויפה, עבר חצי שנה, ולא היה שום סגר. ומה קרה? פתאום הגיע החגים ועושים עלינו סגר, סוגרים לנו את בית הכנסיות, מצמצמים לנו בהתקהלות של בית הכנסיות. יש פה איזה, יש פה איזה מגמה אירועי תרבות, אירועי תרבות מותר עד 1,000 איש, בית הכנסיות עד 20 איש. כאילו למה? זה מלחמה בעיקר. הנה, אז עכשיו אתמול עצרו את הסגר, נתנו רק סגר לילי, בגלל הסיפור הזה. זה גם, לא צריך סגר, מה קרה? הגיע החגים, אתם רוצים לעשות לנו סגר? סגר, כאילו זה בעיקר החגים, זהו, לצמצם אותנו בחגים, שלא יהיו המשפחות ביחד, זאת אומרת, זה לא החלטות מקצועיות, זה החלטות פוליטיות. ההחלטות הן לא מקצועיות רפואיות, הן החלטות פוליטיות. זה ביבי, ביבי בעיקר, וכל החברה... שרוצים החלטות פוליטיות, בכלל לא קשור למחלה. זה לא קשור, לא קשור. והנה, הלאומן ראש השנה. כאילו, מה נסגר? אני טס כל שנה לאומן. אתה טס השנה? אתה טס השנה? אני רוצה לטוס. ואתה יכול? כל הגבולות סגורות, סוגרו לנו את כל הגבולות. רק מי שלא ישראלי ואיזה אזרח אוקראיני יכול להיכנס לאומן. אז אתה בבעיה? איך תגיע לציון? דבר ראשון, באיזה זכות מדינת ישראל יכולה להתערב עם מדינה זרה, מה ישראלים עושים? לא, אבל האוקראינים גם לא רוצים. האוקראינים רוצים, האוקראינים רצו. רצו, עכשיו כבר לא. באוקראינה אין דבר כזה לשמור מרחק ממסכות ברחוב. אין דבר כזה. היה באודסה, שבוע שעבר, יום הולדת באודסה. באופן רשמי, המדינה חגגה ברחובות. ואף אחד לא שמר מרחק ולא כלום, והמדינה נלחמת. זאת אומרת שיש פה איזה עניין. אם זה איזה סתם פסטיבה ואיזה סתם חגיגה. אז מה, מה העניין? אז מה העניין? למה? אז מה? אז מה? אז מה העניין? ואלעד עד אפס מקום. תסביר לי, אז מה כן? אוקיי, זה לא מקצועי, זה לא מחלה, אז מה זה כן? אז מה? מה הסיפור? מה? למה עושים את זה? אמרתי לך, זה תרמית בשביל לשלוט עלינו. יבואו וישלטו עלינו. על מה? במה? למה? הם צריכים סיבה. מה? למה ישלוט עלינו? מה? באיזה מובן ישלוט עלינו? באיזה מובן? ישלוט עלינו על הקדושה ועל הטהרה ועל הכל. למה? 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 אבל למה?
כי הם שונאי דת, הם שונאים יהדות, ושונאים קדושה וטהרה, הם שונאים את זה. אז יבואו וישלטו עלינו והכל, זה שליטה. והמדינה, זה מדינה, זה רק 3 מדינות בעולם שמחייבים מסכות ברחוב. למה? למה אתם חייבים מסכות ברחוב? זה שליטה. זה שליטה וגם לעשות לנו כסף, 500 שקל. בן אדם לא יכול להיות עם מסכה לשבת בחוץ עם זה, כאילו. אז יש פה עניין של כסף, של שליטה ובדת ולשלוט בעניין של כל עניין הדת וקדושה. ואומן, למה אתם נחלמים עלו? זה לא קשור לרפואה. אין לנו בעיה, אנחנו נטוס והכל ותתנו לנו את זה. שזה ראש השנה, זה הראש השנה של הצדיק, השם יתברך נתן את הראש השנה הזה לשם יתברך, לצדיק, השם יתברך נתן את הראש השנה לצדיק. הייתי שם. וזהו, והכתרה באומן, הכתרה אצל הצדיק, ראש השנה זה לא חג, זה בית משפט, איש, זה דין. איש בל יעדר, אתה יודע מה אמר את זה? איש בל יעדר, וכולם תלויים בראש השנה שלו, וכולם צריכים להיות אצלו, אצל רבנו, וכולם צריכים להתקשר אליו, מי שפה בישראל, לא משנה, בכל מדינה, צריכים להתקשר לרבנו, כי הוא העורך דין שלנו, הוא העורך דין שלו. אז תיסע, תתחיל, תחפש כרטיס. זה לא חג, זה בית משפט, ברור, זה יום הדין. יש לנו עורך דין גדול שהוא רבי נחמן. אני מודה לך, יהודה, על מה שאמרת, אבל מה שהחלטת, שזה לא רפואי, לא מקצועי, זה פוליטי לחלוטין. זה פוליטי, זה פוליטי. הנה, גם מי אומר פוליטי, מתנו חזקים בפוליטיקה, בובות של נתניהו, הם מצבים, ונתניהו אומר להם, תגידו מה שאני אומר, וזהו, והוא אומר, אני בסדר, כמו חזיר, אני טהור, אני קדוש, אני זה, ואני לא כלום. הדברים שלך נאמרו, נרשמו וננעלו, פרסמות, חוזרים לעוד שאלות, יהיו פה עוד הרבה אנשים שהתראינו, בסוף נתן לכם שקלול סופי של התוצאה הסופית, אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, כאן במדרחוב בירושלים, משאל עם מלב אליו, אנחנו רוצים לקבל את התוצאות האמיתיות. שעה מזעק, לשמוע אותו ישירות, ללא אנשים באמצע, לדעת את האמת, מה הם חושבים. ממשלה שמחליטה החלטות לגבי משבר הקורונה, הם החלטות מקצועיות, או שמה החלטות פוליטיות, או מורבבות. בוא נבדוק את העסק הזה, מה אנשים חושבים יותר פוליטי, יותר מקצועי, רק מקצועי, רק פוליטי. יש לנו כאן את איתי, מה שלומך לצדיק? מעולה, מה שלומך? אתה גר בירושלים? אני גר בגבעת יערים, זה באזור ירושלים. אני יודע, אני מכיר את זה. יפה, ואתה עובד פה, מה? אני תלמיד בבית ספר. אתה כבר בן 18 אבל כבר, אמרת לי. אני בן 18. אתה יכול להצביע בבחירות, חביבי. אני הצבעתי בבחירות. וואלה, אל תספר מה הצבעת. אני ברור שאני לא אספר. אם אתה רוצה לספר, אין בעיה. אני לא רוצה... אתה לא רוצה לחשוף את עצמך. כן. תשמע, יש משבר קורונה, אתה יודע, זה לא צחוק. זה אמיתי. ככה אנחנו מרגישים, יש פה בחיידק, אנשים חמתים, אנשים... העולם השתנה, אנחנו חיים בעולם אחר לתקופה מסוימת. זה עולם שקיבל מכה, כל העולם כולו, לאו דווקא רק בישראל, אבל עדיין, כאן בישראל יש החלטות של ישראל. מחליטים ללכת עם מסכה, ללכת עם 2 מטר מרחק, היגיינה, מחליטים לפתוח מקומות ירוקים, אבל אדומים לעשות, החליטו סגר, עכשיו סגר לילי בין 7 ל-5 בבוקר. יש פה החלטות. מה ההחלטות? שהממשלה קובעת הן החלטות פוליטיות, חס ושלום, או החלטות מקצועיות, כמו שצריך להחליט החלטות למען בריאות הציבור. אני באמת לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, קודם כל. אבל מה זה ההחלטות האלה? תקשיב, זה החלטות שמגיעות קודם כל כדי לנסות להגן על הציבור. אני יכול להגיד לך שדעתי על המסכה, אני באמת חושב, קודם כל, כאילו, אני באמת לא יודע מה להגיד לך על המסכות. אני קודם שמעתי פה דעה מאישה, אני ממש באתי פה לפני כמה דקות, האישה כאן. מה אמרה? מה אמרה? אני לא יודע אם היא התראיינה כאן, לפי מה שהבנתי. אבל מה אמרה? היא הייתה עם מגפון, היא מדברת על שבבים, כל מיני שטויות. אני הספקתי לראות כמה שטויות כאלה בחדשות ובפייסבוק, באינסטגרם. אני מאמין שאתה יודע למה אני מתכוון. כן, יש דעה שהסיפור של הקורונה הוא לא כזה סיפור רציני, ויש פה איזה סיפור מאחורי הקורונה. כן, כן, קשה לי להאמין את זה. אני מכיר אישית אנשים שנדבקו בקורונה. אבל זאת לא הדעה שלה שלנו. אנחנו מאמינים שהקורונה היא אמיתית. ואנשים מתים באמת, ואנשים חולים קשה באמת. אני בטוח שהקורונה... עכשיו השאלה, הממשלה שצריכה לדאוג לרפואת הציבור, ולרווחתו, ולאושרו. האם ההחלטות שהיא לוקחת לגבי המחלה הזאת, הן החלטות, בממשלה כמובן, הן החלטות מקצועיות, רפואיות, או שהן החלטות שהן פוליטיות? אני באמת לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אני מצטער. אבל רק להגיד לי מה דעתך, מה אתה מרגיש? לפי דעתי זה החלטות מקצועיות. ברוך השם. ואם ביבי מחליט ככה, אני באמת... מה שהוא אומר זה החלטה מקצועית, אחרי שהוא אומר את כל הפרופסורים, הוא אומר, שמעתי את הפרופסור הזה פה וזה, זו החלטה המקצועית שהחלטנו. אני לא סוגד לביבי, כמו הרבה אנשים שאתה ביבי. מכיר, אבל, נו. אז בוא נעצמי הממשלה, בוא נעצמי ביבי. אופק אוקיי, כלי, הממשלה, כרגע, יש גם כחול לבן שם וגם גנץ. הממשלה המאוחדת הזאת, נו. מחליטה החלטות מקצועיות או פוליטיות. לפי דעתי מדובר בהחלטות מקצועיות. אז תקשיב, לפני כמה ימים אמרו,
אנחנו רוצים עיר אדומה, סגר, סגר מלא, כמו שהיה בפסח, okay. אבל היה לחץ פתאום של ליצמן ודרב, אמרו חבר'ה, זה, בסוף ביבי אמר, אוקיי, לא סגר, נעשה את זה, רק סגר לילי, לא כל היום, משבע עד חמש. אוקיי. יש פה השפעה פוליטית מעט, או שזה לא קשור, החלטה היא מקצועית בלי קשר. אני לא שמעתי על מה שאמרת, אבל אני די בטוח שלעשות סגר לילי, אין בזה שום טעם, כאילו, אבל זה מה שעושים. בלילה. עכשיו הולך להיות סגר לילי. באמת? בבני ברק, הנה אני מספר לך. זה סיפור שהוא באמת, אתה צודק, יכול להיות שהוא פוליטי. זה ספציפית. אז זה פוליטי או מקצועי? לא הבנתי, מה אתה מחליט? זה יכול להיות פוליטי, לפי דעתי, ממה שאני שמעתי, יש החלטות שהן כן היו מקצועיות, יש את הסגר. אז מה יותר, מקצועי או פוליטי? זו באמת שאלה טובה. זה מעורבב, אבל מה יותר? זו באמת שאלה טובה. תן לי אחוז יותר, 51, 49, 51? מקצועי. קדימה, קדענו. 50 מקצועי, תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד. באהבה. אנחנו מודים לך, דיברת מעומק הלב וזה חשוב. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם... בוא שב אלינו, בוא שב, שב. מה שלומך, יקירי, איך קוראים לך בישראל? נתן. הנביא! אתה נביא? לא. אתה נביא? לא. תוריד את המסכה שאני אשמע אותך. נתן הנביא, תגיד לי רגע, אתה שמעת שיש ממשלה פה במדינה שיש פה קורונה? היא לוקחת החלטות נגד קורונה, לשמור על רווחת הציבור, שאנשים יהיו בריאים, שלא ימותו, שלא תהיה, המגפה שלא תתפשט לה. מה שקורה עם הקורונה, בהתחלה, במאי, באייר, היה גם כן 50, אמרו לא ללכת עם מסכות. נכון. עכשיו אמרו כן. עכשיו אמרו כן. אז ופתאום אומרים, מצד אחד, אומרים ככה, מצד אחד ככה. רואים את המסוכנות של הקורונה, שאנשים פשוט הגיעו. גם החום, אנחנו מבינים שגם בחום זה המקצועי. כן? שגם בחום יש קורונה. הקורונה לא עוברת. עכשיו, הפוליטי. קודם כל, כסף. למה פתחו את השוק? במאי? כסף. כלכלה. כלכלה. אז רגע, החלטות הן פוליטיות? החלטות הן... הם בין לבין. אז מה יותר, מקצועי או פוליטי? מה יותר? מה שצריך לעשות זה... לא מה צריך לעשות, מה הממשלה כרגע שיש לנו בארץ מחליטה? החלטות פוליטיות או מקצועיות לגבי הקורונה? לדעתך. לגבי הקורונה? לגבי הקורונה. אני לא מדבר רק לגבי הקורונה. אני עכשיו מדבר איתך, אני קובע... השאלות, אני שואל את השאלות, לא אתה. אני מבחינת שאלה פוליטית עכשיו, שאלה, יש פה החלטות מקצועיות רפואיות שהממשלה מחליטה כדי לשמור מה שנקרא רווחת הציבור, או מחליטה החלטות פוליטיות שעוזרות לה להתקיים? הם חוסים גם וגם. מה יותר? מה יותר? באחוז מה יותר? אחוז יותר פוליטי, אחוז יותר מקצועי? הם מנסים להישלב. מה יותר? לא, את זה אני לא יודע. מה אתה חושב? דעתך, לא עכשיו, לא באים לזה לבית משפט. יש לי עוד דברים, אז... בסדר, אחרי זה נשמע את הדברים האחרים. קודם כל, תענה לשאלה שלי. יותר מקצועי, יותר פוליטי, באחוז אחד יותר. מעורבב כבר הבנתי. מעורבב כבר הבנת. אם במכלול, על הקורונה בפרט, אני לא יודע. אני לא יודע, אבל מה שאני רואה במכלול של העם... מכלול? במכלול, בעוד נושאים... כן, הם. שהם מקצועיים וגם פוליטיים... אז מה יותר? פוליטיים. יותר פוליטיים. הוצאת את זה בסוף, יקירי. תגיד לי, מה אתה עושה בחיים? בבית. רוב הזמן בבית. לומד תורה? כן. מה אתה לומד? איזה מסכת אתה לומד עכשיו? מכות. מכות? כן. כאילו מסכת המכות של ה... דווקא בזה בחרת? זה מסכת שהיה, שיש בזה בדינים של... שלפני 3,000 שנה. זה תקף עד היום. זה לא תקף. אה, מזל. זה לא תקף עד היום. אין סנהדרין. ומה שהיה חשוב לי, שיש המון נושאים שהם לא... אם אנחנו שמים את הסנהדרין היום, אז היה מה לדבר. אבל היום אין לנו דיני סנהדרין. אבל יש קורונה, אין סנהדרין, יש קורונה. וזה השפיע לך הקורונה? השפיע עליי, כן. תסביר, במה השפיע? סגר בבית, להיות כל הזמן, אבא שלי הוא במצב סיכון. אז גם כן אני צריך להיות יחסית כמה שפחות בחוץ. נכון, נכון. ואז... ומה אתה מתפרנס? אני כרגע ביטוח לאומי. כי אתה לומד תורה? לא. אני נכות נפשית. מה? פוסט-טרומה. אוקיי. ועכשיו, ואתה עכשיו בסדר? כן. מטופל? כן, כן. מטופל, מרגיש טוב? כן. יפה. וזה מאיזה גיל תפס אותך? מצעיר? גיל צעיר? כן. זה פשוט הרוב המקצועי. מה שאני חושב, שבמדינה פה יותר פוליטי מאשר מקצועי.
אני רשמתי את זה והם רשמו את זה גם. זה יותר פוליטי מקצועי, ככה אתה חושב, אני מקבל את זה. יש לי עוד דוגמאות. לא, תגיד דוגמה אחרון ונסיים. דוגמה אחרונה. טיפולים פסיכיאטרים ופסיכולוגיים. שמה? תרופות בתוך המגזר החרדי. מה זה? וטיפולי המרה. את הנושא הזה דווקא לקחתי. טיפולי המרה זה נושא שלו מקצועי ופוליטי. אתה בעד טיפולי המרה? נגד. נגד. אני חושב שכמו שאם המגזר, שהתחילה קורונה, גם היה את ההצבעה, למה אני מאוד חשוב לי לדבר על זה? כי גם ההצבעה של החוק, הקריאה הטרומית של המקצועי בטיפולי המרה, היו ביחד עם הקורונה. זה היה ביחד עם זה. נכון, נכון. עכשיו, אתם שמים מקצועי, בגלל זה אני מדבר על זה פה. מקצועי, אם מקצועי, אז עד הסוף מקצועי. אם פוליטי, אז עד הסוף פוליטי. אתם עושים את זה גם וגם. זה מבלבל. בדיוק. אני גם טוען שזה גם וגם. עכשיו, מבחינה מקצועית, מה צריך לעשות? אני חושב שלעשות סגר כללי על כל המדינה, לא חלק ולא זה. לא להפלות. לא להפלות. כל הכבוד לך. מותר לך על הפוליטיקזציה שאמרת, אמרת דברים. וגם המקצועי, טיפולי המרה, וגם כן מקצועי. כן, כן, הוא אמר. מקצועי. צריך ללכת מקצועי. אם אתם מחליטים פוליטי, אז רפי פרץ הוא מקצועי, הוא פוליטי וכל זה. בואו. אני מסכים איתך. תודה רבה לך, יקירי. אנחנו אמרת דברים מעומק הלב. תודה רבה לך ויפה מאוד. אנחנו רוצים לדבר עם עוד אחד שמאוד רוצה להביע. כן, כן, אמרת לנו, וזה יפה, וזה נכון. די לשקרנים, היא אומרת, ומה שלומך, אני אקרא? אלן, שלום עודד, אהרון כהן. אהרון כהן, ירושלים. כבוד לי לפגוש אותך, עודד. כבוד לי לפגוש אותך. תודה. מה אתה עושה פה בירושלים? אני גר פה. ומה אתה עובד? אבטחה. אתה מבטיח אותה, אתה מיד רחוב? אני עד לפני כמה ימים הייתי באבטלה, עם דמי אבטלה, ואז החלטתי לחזור לעבוד. כל הכבוד. למרות שהתשלום שאני מקבל שם הוא לא יותר גבוה הרבה, אבל החלטתי ש... להשפיע, לעזור. לא לנצל את המדינה סתם. בדיוק, בדיוק. ברגע שהסקתי עבודה, הלכתי לעבוד. כל הכבוד. תגיד לי, יקירי, אתה מכיר שיש פה קורונה, יש קורונה, אין מה לעשות. יש פה מחלה עולמית. נכון. ויש פה שאלה שאני שואלת, הממשלה הרי לוקחת החלטות כל יום לגבי הקורונה. סגר, סגר לילי, הסגר, כן חינוך, עם מסכה, בלי מסכה, מרחוק, מקרוב, כל יום יש החלטות אחרות. האם ההחלטות שהממשלה שלנו לוקחת היום לגבי הקורונה בכלל, הן החלטות מקצועיות או שמה החלטות פוליטיות? אם אתה שואל אותי, כל הזמן מגנים את הממשלה על הניפוח של 36 שרים. ואני אומר, זה גם יכול לבוא בהפוך על הפוך. יש דיונים ארוכים שמי שעוקב אחריהם, ואני מהפריקים שעוקבים, כל הכבוד. זה לפעמים 10 שעות עד שהם מקבלים החלטה, ויש פה 36 שרים על הראש של נתניהו, ואת אדון גמזו, ורוני נומה מצד החרדים. בקיצור, יש דיונים אמיתיים, ולכן כל החלטה שמתקבלת בעיניי, היא החלטה מקצועית, תמיד אפשר לשפר, תמיד אפשר לבקר, אנחנו לא במדינה של ההחלטה של איש אחד. אבל מקצועית. בעיניי כן. למה אני שואל לכם זה מקצועי? כי עד אתמול אמרו שמדינה אדומה, מיום שני, שזה היום, כאילו, מחר, מהערב של היום הזה, אנחנו עושים הסגר, כמו שאז בפסח, אבל רק ל-40 או 10 ערים אדומות בועקות, שהם יהיו כמו בסגר, כמו שאנחנו היו בפסח. ואז באו החבר'ה מהמפלגות הדתיות, אמרו לביבי, שמע, אז לא ילך, וזה, דיברו איתו, אמרו, אוקיי, לא, סגר, נתן סגר לילי, רק משבע עד חמש. עכשיו אני שואלת, האם ההחלטה עכשיו הייתה פוליטית או מקצועית? צריך לזכור דבר אחד, בסוף כשליצמן יושב כשר, או אדון יעקב אשר כיושב ראש ועדת חוקה, הם נשלחו על ידי אנשים מסוימים. הם מכירים את האוכלוסייה, הם יודעים על מי מדובר. אוקיי. הם יודעים איך אפשר באמת לבודד, הם יודעים מה זה לגור משפחות בבני ברק של 13 ו-14 איש ב-2.5 חדרים. ולכן זאת זכותם וחובתם לבוא, לשבת בישיבת ממשלה. ולהביע את דעתם. להביע את דעתם. יושב שם רוני נומה, יושב שם אדון גמזו, וראש הממשלה כמובן, שר הבריאות, ויכולים לא לקבל את זה. בסוף ההחלטה שהתקבלה היא חוקית. היא מקצועית. היא חוקית. אבל היא מקצועית או פוליטית? ברגע שגמזו חתם את ידו בלית ברירה, או אם אין ברירה, אין ספק שהיא מקצועית. גמזו יכל, אם זה לא מקצועי, פשוט לשים את המפתחות. הוא לא שם את המפתחות, זה אומר שבסוף הוא מסכים. אז לדעתך, ההחלטות שם שלוקחת הן מקצועיות. מקצועיות. למה? יש אינטרס למישהו? כאילו מה, ביבי הוא האחרון שיבוא ויחנוק בכוח את החרדים, יודעים כמה הם תומכים בו פוליטית. וגם ההפך, רוני גמזו הוא לא אויב החרדים חלילה. הוא בא מקצועית, וברגע שכולם קיבלו את ההחלטה, חייבים ליישם אותה. אוקיי, אז אנחנו סוגרים על מקצועית.
כן. ואנחנו אומרים שיש פה בסך הכל ממשלה שמתפקדת, ובסך הגדול בגדול עושה טוב ונכון לתושבים. ודאי, ודאי. מחליטה החלטות מקצועיות ואחראיות. לא שמענו לדוגמה שכחול לבן, שהם האופוזיציה שבתוך הממשלה יצאו נגד. כשהם רוצים לצאת נגד, הם יודעים לצאת. הם גם קיבלו את זה. אז זה מקצועי. הכל פה בסדר בעיניי. טוב, לקחתי את ההסברת את זה מאוד יפה. אני מחזיר את השידור לפרסומות. אני מודה לך שהיית איתנו. בסוף אנחנו נותנים שקלול סופי מכל שמי שאנו פה, ובכלל, מה חושבים פה בירושלים? מקצועי או פוליטי? נדע בסוף, סוף התוכנית, אתם מתי תראו פרסומות, תחזרו להמשך שאלות, שאלות של משאל עם. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 ירושלים מדרחוב, משאל עם צועק היום, מלב אל לב, בלי פרשנים ובלי מתווכים, אנחנו רוצים את העם ישירות אליו, לאוזן, שישמיע לנו את, רוצים להקשיב לו מה הוא חושב באמת, שיפתח את ליבו. זה התפקיד שלנו כאן במשאל העם. הפעם, מה קורה בממשלה שלנו? הממשלה שלנו, הממשלה היא ממשלה לוקחת החלטות מקצועיות לגבי הקורונה, או החלטות פוליטיות לגבי הקורונה? יש דעה כזאת ויש דעה לכאן ולכאן, ואנחנו היום נברר את זה אחת ולתמיד. איזו ממשלה יש לנו שלוקחת החלטות פוליטיות או מקצועיות לגבי משבר הקורונה? אנחנו עם שמואל הנביא, מה שלומך צדיק? ברוך השם, משתבח שם הולד. שמואל, מה אתה אומר? החלטות פוליטיות מקצועיות? אני חושב שההחלטות הן החלטות מקצועיות נטו. מה זאת אומרת? אתה תגיד ככה, תסביר למה. אני אסביר גם למה. ראש הממשלה, ראינו אותו בסיבוב הראשון של הקורונה, עושה הכל מעל ומעבר כדי לדאוג לבריאות של התושבים במדינת ישראל. בלי יוצא מן הכלל, זה חצה מגזרים, חרדים, ערבים, חילונים. הוא עשה את כל מה שהוא צריך לעשות כדי להגן על בריאות הציבור. מה שקורה כעת, לדעתי, שזה פשוט לא משוקף לציבור ב-100% ההחלטות המקצועיות. זאת אומרת, אתמול, למשל, ראינו אתמול שהוא עשה סוג של, קראו לזה פרסה, בענייני הסגר לערים החרדיות. אני לא מאמין שהוא עשה פה שום החלטה פוליטית, הוא פשוט הבין בצורה מאוד ברורה שבלי שיתוף פעולה מלא מצד הרשויות, הסגר הזה לא יהיה רלוונטי, הוא לא ישיג את האפקט שלו. אבל תשמע, הוא שינו את ההחלטה המקצועית. אוקיי, בעיני הציבור זה החלטה פוליטית, זה באמת אומר, תשמעו, ראש הממשלה זיגזג, והוא בעצם הפך החלטה אחת להחלטה שתיים, כיווץ אותה קצת. אבל אם נסתכל על זה בעיניים מקצועיות, אנחנו נבין שהוא עשה פה את הפעולה הכי נכונה שיש. ומדוע? כי אם אני אקח סגר... הוא לקח לידיו יזם, ברור, רתם אותם למשימה. ברור, מה שהוא עשה בעצם, זה הדבר הכי נכון לעשות. הוא בעצם לקח משהו שכולם היו נגדו, הציבור היה נגדו, המנהיגים של הציבור היו נגדו, והוא הפך את זה להחלטה איתם ביחד, בחברתם, משהו שמקובל עליהם. האפקט יהיה אפקט יותר חיובי, התוצאה תהיה יותר חיובית, וממילא גם הציבור ישמח לשתף פעולה, אז אתה אומר החלטות מקצועיות לחלוטין של ממשלת ישראל לגבי משבר הקורונה. נקי לגמרי. ממשלה נקייה, שום פוליטיקה ושום עניינים אישיים אינטרסים. אם כי לדעתי צריך לשקף יותר לציבור את ההחלטות. זאת אומרת, כמו ההחלטה אתמול שהיה כלפי הציבור החרדי, זה משהו שצריך לשתף אותו בעיני הציבור הכללי, שיבינו באמת מה עמד מאחורי מה שעמד, מגורמים בממשלה, לא מפרשנים בעיתונות, החרדית או הכללית, שגורמים בממשלה ייקחו אחריות ויסבירו למה באמת היה את הפרסה הזאת בהחלטה מול החרדים? אני מקבל את דבריך, מקצועי אמרת, רשמנו לפנינו, תודה רבה לך מעומק הלב, ואנחנו נעשה בסוף שקלול ונראה מה העם חושב. מקצועי או פוליטי, כי יש פה כבר... מקצועי נטו. אוקיי, בוא נבדוק את התוצאה הסופית, היה פה הרבה דעות פה היום שונות ומשונות ומגוונות. מאיר, בוא שב איתנו, מאיר, גם לך יש זכות להביע את דעתך. שמע, מאיר, אנחנו במשבר קורונה. שמעת על הקורונה בטח. והממשלה לוקחת החלטות לגבי הקורונה. השאלה נשאלת לדעתך, מאיר, האם ההחלטות של הממשלה לוקחת הן החלטות מקצועיות לגבי המצב משבר הקורונה, או החלטות פוליטיות לגבי אותו משבר? מה אתה אומר? כן. בתור אחד שאני פעיל חברתי בנושא, בעיקר בנושא של דיור ציבורי וגם בכנסת, אני רואה את המערכות. אז זה לא עניין של החלטות פוליטיות או מקצועיות, אלא פשוט אלה שאמורים ליישם את זה, הם... לא, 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 לפי דעתי לא מתקדמים כמו שצריך עם השפעות מפה דודעה חדשה של גורמים שלא אכפת להם, וזו באמת בעיה, כי בתור יליד הארץ שעברתי תקופות מאוד קשות כאן, יותר ההורים שלי כמובן, אני בא ואני אומר לך, אנחנו במצב מצוין, כמובן צריך לדעת להישמר.
אני רק יכול להגיד מה שאני חושב בנושא של הצד החרדי, מה שנקרא. כן, כן, כן. ששמעתי באמת אותו, הוא גם מדבר על זה. כן, כן. אני גר בשכונות שאין לנו שום בעיה, ופתאום התפלאתי איך באזורים אחרים זה קטסטרופה בירושלים. לא אכפת להם, ואלה שמניעים אותם מאחור, כמו שראינו את הברסלבים שהתחילו להשתולל בהפגנה של מוצאי שבת ושבוע לפני כן, וחוזרים כאן את הכבישים, אלה קבוצה שמי שדוחף אותם זה סוג של לא מנהיגות, אלא אנשים שיש להם אינטרסים להרוויח כסף על הטיסות לאוקראינה. מה יש להם לחפש באוקראינה? מה יש להם לחפש באומן? מדינה שספוגה בדם של יהודים. מאיפה הם הציעו את השיטות האלה לבוא לאומן ולבוא להגיד ששם מי שיהיה באומן יזכה באיזשהו משהו טוב? אין כזה דבר, בשביל זה יש לנו את ארץ ישראל. הוריי שברו את השואה, הגיעו כאן ב-49 רק לארץ ישראל. אין כמו ארץ ישראל. פתאום קמה קבוצה. בדיוק קופצים לנו אנשים עם שקרים שלהם. אני חייב לשלוח את סופית, כי אני פה עם תוכנית מיוחדת. כן. לדעתך, למרות הכל, יש לך בורח מהתשובה. ההחלטות שנעשות כממשלה, הן יותר, אני חושב שזה מורבב, אבל יותר פוליטיות או יותר מקצועיות? לדעתי מקצועיות, רק שהמקצועיות היא די מוגבלת, כי בסופו של דבר כשראש הממשלה והשרים מקבלים החלטות, קשה ליישם את זה בשטח. זה ברור. וכמו שציינתי בנושא דיור, גם אותו דבר, הגעתי עד כחלון וכולי בכנסת, הם לא מסוגלים להתמודד מול... קשה ליישם אותה, אבל ההחלטה במקור בשורש שלה היא מקצועית. מה זה? אם נדבר על נתניהו, ראש ממשלה עם מוסריות כזו גדולה, אבל קשה לו להתמודד עם כל המערכת כאן. אבל בשורש שלו הוא רוצה החלטה מקצועית? ועוד רק שליישם את זה עוד שלב ועוד שלב, מי יכול להחליף? לא בגלל שהוא נתניהו, כל ראש ממשלה. קשה לעמוד בעסק הזה, רק משרד ראש הממשלה יש בו כ-100 עובדים ושרים ומשרדי משרד. אז היישום אולי הוא פוליטי, אבל ההחלטות הן מקצועיות. לא בגלל פוליטי, אלא קופצים גורמים מבחוץ ורוצים לבוא ולהגיד לנו, אנחנו לא יכולים. אם ניקח את אריה דרי, אתם לא דואגים לדתיים, הבן שלי הוא דתי, מה שנקרא רעב יורה יורה, ואני מכיר את הקהילות, איך שזה מסתרה, ואז אתה בא ואומר, רגע, מה קורה? מה האינטרסים שלכם? איך הם דואגים? אז זה די קשה, די קשה. בוא נאמר ככה, אני לדעתי, כל בן אדם, כל משפחה שתשמור על עצמה ולא תיגרר כעדר אחרי קהילות אחרות, והקבוצות הקטנות זה הכי מכעיס אותי. אותן קבוצות קטנות שחוסמות לנו את הכביש בנושא של גיוס ובנושא של עכשיו אומן, אלה אותם אחד שגורמים לנו אחר כך לבעיות, כי הם לא שומרים. אני מסתובב המון ברגל, הם לא שומרים, לא אכפת להם, וזה כואב הלב. יפה, אני מקבל, אתה שימחת אותי גם מאוד שפגשת אותי. יש לך משפחה מקסימה, עוקבים אחריך לעזור לך. תודה רבה, ואני אפשר לזה... וככה צריך כולם, תעבירו את המסר שלכם, לפי דעתי. אמן, אנחנו עושים את הטוב לכולם. תודה לערוץ 20, אתה עוקב אחריכם. תודה רבה, אני רוצה להגיד, סיכמת, החלטות מקצועיות. ולכל משפחה בפני עצמה. מה זה? צריך להגיד להם כדי לשמור על סדר ניקיון. טוב, זה ברור, אבל אנחנו לא משלם לממשלה, לא למשפחות. מקצועיות, הממשלה מקצועית, בוא נשים את המיקרופון. מודה לך מעומק הלב שבאת ודיברת איתי. בואי לכאן יקירה, אנחנו כאן עם הממשלות האחרונות. מה שלומך ושמך בישראל? אני רעות. רעות, חברות, יש לנו כבר רעות בינינו, וזה חשוב. אנחנו כאן עם משבר הקורונה, רעות. אנחנו רוצים לשאול את עם ישראל, ואת חלק מעם ישראל, נכון? נכון. יש ממשלה, לוקחת החלטות כל יום שם למעלה, לגבינו, נכון. לגבי הקורונה. האם ההחלטות שלוקחת הן החלטות מקצועיות, או שמה החלטות פוליטיות? אני מניחה שהממשלה פועלת לטובת העם, וההחלטות הן נטו מקצועיות, להביא אותנו למקום שהוא באמת יותר... אבל תראי, למה אני שואל את זה? אולי את צודקת, אולי בטוח את צודקת, את זה הודעתך. אתמול הייתה איזו החלטה, שאחרי שכבר הוחלט שכל עיר אדומה תהיה בסגר מלא, כמו שהיינו אז בפסח, לא יצאנו ולא, פתאום קצת אחרי שיחה של דרי וזה וכמה הפלגות דתיות עם ביבי, זה עבר לסגר לילי, בין 7-5 בלבד, קטן, בתוק, לא כבד. אז אומרים, רגע, מה זה פה, החלטה של פרופסור רוני גמזו או החלטה של דרי? מי מחליט? מקצועי או פוליטי, רעות? נשמע פוליטי. אז עכשיו תחליט, אמרת מקצועי, את צריכה רגע, את מבלבלת אותי, רעות. אולי גם וגם. כן, יכול להיות גם. אז מה יותר, פוליטי או מקצועי? אני באמת חושבת שמקצועי. אחוז יותר מקצועי. אם זה 50-50, הכף נוטה יותר למקצועי. כן. אז את מבסוטית מה התפקוד של הממשלה? בגדול, באמת בסדר. אני לא כל כך מבינה בפוליטיקה. כולנו לא כל כך מבינים, אבל מרגישים מהלב. אבל כן, אני בטוחה שאין פה עניין לעשות רע בסופו של דבר. יש החלטות מקצועיות, והכוונה בגדול היא שורשית מקצועית, אבל היא תמיד... יש הרבה מה לשנות, אני בטוחה. לשפר. לשפר, כן. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים בתור עם לראות שיהיו יותר לטובתנו ויותר...
באמת. אבל בגדול, את אבסוטית מהעסק, מהחבר'ה שמנהלים את העסק. כן, בגדול לא מפריע לי משהו. מה מפריע לך? לא, נתקלתי בהרבה קשיים. כרגע אני בתהליך של מציאת שירות לאומי, כאילו עוד לא סגרתי את השנה הנוכחית. אז זה מה שמפריע לך. כן, היה דברים שהשגרה עיררה אותם הרבה זמן, לא הייתי במסגרת, שזה דברים שבאמת די... טוב, זה כבר קשור לקורונה הכללית בכל העולם. נכון, אבל בסוף אני מאמינה שפועלים לטובת העם, כאילו... מה, את בת שירות? את עכשיו בת שירות? אני, כן, מחפשת שירות לאומי, אני בגיל של שירות. באיזה גיל את? אני בת 18.5. 18.5, את כבר מצביעה בקלפי. נכון. כבר תדעים אם את תצביעי בבחירות הקרובות? אני חושבת, הצבעתי בפעם האחרונה לבנט, לתת בית, מי כזה אמרו לי. אני חושבת שנלך על ביבי, אין עליו. אני רושם לפניי, אני פה, מה שאת אומרת זה רשום, אנחנו נבדוק אותך אחרי זה. נבוא נשאול שאת צריכה להוכיח את זה. יאללה. את יכולה להחליף, אבל את צריכה להודיע לו אני מנחליפה. טוב, אני אשתדל. אם את תחליפי, במקום, אתה תגיד שבסוף התחרטת, ואת צריכה להצביע משהו אחר, את צריכה להודיע לי שאני ארשום את זה שונה. יאללה. ראות, את דיברת יפה מאוד, ואנחנו אומרים שההחלטות הן מקצועיות. אני מניחה ככה. זאת אומרת, אנחנו כבר לאט לאט מאזנים את העסק. כן. טוב, יאללה, את גרה בירושלים? קריית ארבע. וואי, זה רחוק מפה. לא כל כך. כמה זמן נסיעה? שעה. זה רחוק, שעה זה רחוק. שמי, אני לא יכול לנסוע שעה. גג 45 דקות ואני מתעייף. אבל שעה זה בסדר. מה, באת לקנות לעשות פה שופינג? באתי האמת לעשות לק. לק זה חשוב, תדעי לך שגם אשתי עושה את זה מדי פעם בפעם. תודה רבה לך, מה מקלב. עדש לעדן. אני מסור לה, מראות. מראות שרבי. כן, יפה, יש לנו עוד זמן לעוד אחד? אז בואו, יש עוד אחד, בואי. עוד אחד אחרונה, כל הכבוד, ראות. תודה לך וללק ולכולם. והנה עכשיו אנחנו עם האחרונה חוויה, איזה חלום, חלום שמתגשם. חלום שמתגשם. אתה יכול להיות ביחד, תעמוד פה בזה. מה? עם אש אשטוס? כן, אתה ומיכל. יא, כן. איך קוראים לך? אני אסתר. אסתר, וזה בעלך? בעלי, אנחנו היום חוגגים 16 שנת נישואים. בואי, מזל טוב, וסימן טוב, סימן טוב, ומזל טוב. ובאנו לירושלים מהקריות, לנשום קצת אוויר הרים. לאכול במסעדה, משהו לחגוג. מה קרה לו ביד לבעלך הצדיק? חזר לגיל 16. משהו כזה. מה זה גיל 16? תסבירי לי לעומק, מה זה גיל 16? מה הוא עשה בגיל 16? תפיסה של נינג'ה, לא טובה. הוא ניסה את הכוח שלו, של היד. הוא עשה ספורט, ספורט. כן, ראה שזה לא טוב. טוב, זה קורה, יש פציעות בספורט, אין מה לעשות. תשמעו, ששנייה לשניכם, אני אשאל אתכם כל אחד בנפרד, להתחיל איתך. אני חולה על עדן, תמסור לדעת שלך. אני אמסור לה. הייתי בהופעה שלכם. היא גם חולה עלייך, דרך אגב. ודיברתי איתה מאחורי הקלעים, ביקשתי ממנה עזרה אישית, היא נתנה לי טלפון מאוד. אין. רק לי היא לא עוזרת, היא עוזרת לכולם, ולבעלה היא לא עוזרת בכלל. וזה נראה לך הגיוני? לא פייר. אבל עכשיו בוא נעזור רגע את עדן, למרות שקשה לעזוב אותה, כי זה קשה, היא כבר תתקשר אם אני אגיד את זה. בוא נחשוב על הממשלה שמחליטה החלטות לגבי הקורונה. נכון, יש פה קורונה, אין מה לעשות. ההחלטות שהיא מחליטה, הממשלה שלנו, הן החלטות מקצועיות, או שהן ההחלטות פוליטיות? פוליטיות נטו. תסבירי למה ותנמקי, נמק והסבר. רחוקות מהמציאות. אין שום היגיון. אין שום, מעבר לזה, כשעובר הזמן, אתה רואה שאין פה שיפור, אין פה באמת. הנה, היום מתחילים סגר, לילי. אל תרימי את זה, כי אני לא שומע אותך. איך זה? אני מפחדת עליך. אני לא, את לא תדביקי אותי, אני כבר אשתי תדביקי אותי 20 פעם בדברים אחרים, נו. איך זה באמת יקטין את ההידבקות, סגר לילי? יש פה מטרות. קיצור, אז ההחלטה שהייתה אתמול היא פוליטית ולא מקצועית. בדיוק. איך קוראים לבעלך? תזכירי לי. רוני, אל תלכי. אני פשוט אוהב אותך, רוני, איתי. רוני, תגיד לי, אתה פוליטי או מקצועי? זה פוליטי, נטו פוליטי. מה, בגלל שאשתך אמרה? בגלל שאתה חושב ככה. לא, בגלל שאני חושב ככה. אתה לא חייב להגיד כמה שהיא אומרת גם. אני קודם שואל אותה, אבל אני אומר אחרי זה, אבל אני... אתה חושב ככה באמת? כן. היא לא שומעת, פוליטי או מקצועי? למה? תסביר, תנמק. כי הכל יצא מפרופורציות לגמרי, הכל כבר... תמוד פה, רוני, בוא בינינו, תפריד בינינו, רוני. יש לי שאלה. תסביר, שנייה, רגע, רוני מדבר, למה פוליטי ולמה רוני? למה? כי זה כבר הפך להיות סוג של הישרדות של כל מערכת הפוליטית, ביבי וכדומה, אני מצביע ביבי שנים רבות כבר. אז אתה בעד שזה יהיה פוליטי? אבל תשמע, זה יהיה רפואי. זה נהיה רפואי. זה לא, זה לא, זה לא. בהתחלה חשבנו שזה כן, שכן מנסים לדאוג לנו, וסוגרים אותנו בבתים בשביל כדי לעזור לנו ולשפר את החיים, באמת למגר את המגפה. אך לבסוף, לבסוף? אבל בסוף זה שטות אחת גדולה, ולא אני אומר את זה, רופאים גדולים, פרופסורים בארץ ובעולם, שיוצאים בשלטי חוצות כבר ואומרים, חבר'ה, הכל פה מוגזם, לא צריך לסגור, לא צריך זה... שמעתי עכשיו פרופסור אחד שמדבר, רופא מאוד בכיר בארץ, שאומר,
מילניאדו, מילניאדו. נכון, מילניאדו. אתה תספר לי, אני מכיר אותו. המחלה היחידה פה זה הבדיקות. יש מגפת בדיקות. מגפת בדיקות. אני אעזור לך, רוני, אני אעזור לך, רוני, אני פה בשבילך. אז זה פוליטי. אנחנו מנסים עכשיו. אז זה פוליטי. לגמרי. רגע, שנייה, שנייה, בוא נצלם. בוא, שם, תעמוד פה, מצטלמים עכשיו, מה קרה לך? סגרנו שני קולות פוליטיים. שני קולות פוליטיים, עם עודד מנשה, אז בכלל. איזה יופי. רגע, את פוליטי, נכון? לא מקצועי. אתה פוליטי. עוד שני קולות פוליטיים, פה ממשפחת? קיקו. יש לך ילדים? שישה. גדולים? 15 הכי גדול. לא, אז לא מצביעים. לא מצביעים. עדיין לא, עדיין לא. לא מצביעים. עדיין לא מצביע. אז לא מחשיב אותם, אז רק שני קולות פוליטיים למשפחת קיקו. קיקו, כן. קיקו, 16 שנה אתה ביחד, עדיין אוהבת אותו אחרי 16 שנה? יותר מאז. איך אתם שומרו לאהבה ככה? אני קונה לזהב הרבה. לא, מעבר לכ... לא, אני מדבר על חמישי דייט. מה זה, איך אתם עושים? כל חמישי הם עושים לדייט? חמישי הדייט גם יכול להיות בבית, בסלון. אז זה מה ששומר ללאהבה? לא משנה מתי. נוגעים, לא נוגעים, חמישי אנחנו ביחד. וזה השומר ללאהבה על 16 שנה? זה עוזר. 16 שנה של דבש? לא, היו רגעי... יש גם מוקץ. יש פלפל, יש מלח, אבל בסוף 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 זה טעים. 16 שנה זה יפה, אתם יודעים? אני רק על זה נותן לכם 14 נקודות. אנחנו 14. עברתם אותנו. אנחנו מצדיעים לכם. כל הכבוד, תמשיך שיהיה עוד 16 ועוד 16 ועוד 16 ועוד 16 והרבה 16. תודה רבה לכם, משפחת קיקו. עוד שני קולות להוסיף לקטע הפוליטי. עוד מעט אנחנו יוצאים למעברונים, ואז נחזור עם תוצאה סופית. האם הממשלה מחליטה החלטות פה, לדעת העם בירושלים, פוליטיות או מקצועיות? מיד נחזור עם תשובה סופית, משוקללת. כבר אין זמן, יקירי, מה לעשות, צריך לחזור. חוזרים למעברון, ומיד חוזרים מעברון, ומיד התוצאות הסופיות. בבקשה. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, פה בירושלים, עמית רחוב, שואלים את העם שאלה מאוד עקרונית, שלא משתמעת לשני פנים. השאלה היא פשוטה וברורה. האם ההחלטות שהממשלה לוקחת היום במשבר הקורונה הן החלטות מקצועיות, או שמא החלטות פוליטיות? שאלנו לא מעט אנשים שעברו כאן במהירות הבזק, כמה שיכולנו, והגענו לשקלול סופי, להחלטה, האם זה פוליטי, האם זה מקצועי? האם ממשלת ישראל שמרכבת מליכוד, כחול לבן, ש"ס, אגודה וכל מי שנמצא שם ביחד, האם הם לוקחים החלטות פוליטיות או שמה החלטות מקצועיות כמו שצריך לקחת במשבר רפואי שהוא משבר הקורונה שאין מה לעשות, צריך לטפל בו בצורה רצינית שהמחלה הזאת תעבור סוף סוף מעט, לפחות להקטין אותה או להרגיע אותה או להדוף אותה. אז התוצאות הסופיות כאן בירושלים הם... לדעת ירושלים, לדעת משאל העם בירושלים, כאן בערוץ 20, הם שהממשלה לוקחת החלטות טקו. אף פעם לא קרה דבר כזה. יצאנו עם טקו. אין החלטה, לא יודעים. חלקם חושבים פוליטיים, החלטות פוליטיות, חלקם חושבים החלטות מקצועיות, והגענו לשוויון. לא הצלחתי להגיע להכרעה. כולם בסופו של דבר אמרו כך או אחרת, עשינו שקלול והגענו לאיזון מוחלט. התוצאה היא 50% חושבים שיש פה החלטות קורונה, החלטות פוליטיות, ו-50 חושבים שההחלטות הן מקצועיות. 50-50. אין החלטה. זה מעורבב. זה גם וגם. זה מאוזן בזה ובזה. אולי כך צריך להיות בסוף, אולי גם אין מה לעשות את הפוליטיקה לגמרי, אי אפשר להרחיק מאיתנו, למרות שצריך, ובסוף זה אחד בשני, לכן ההחלטה היא שאין החלטה. הממשלה לוקחת גם החלטות פוליטיות וגם החלטות מקצועיות שווה בשווה. זאת ההחלטה כאן בירושלים, כאן במשאל עם היום בערוץ 20. מחר ב-6 נהיה עם החלטות חדשות, עם שאלות חדשות, עם מקום אחר, שונה, ונשאל דברים חדשים במשאל עם, ותהיו איתנו, ערוץ 20, 6 בערב, להתראות, ביי ביי.